נציבי יום לעילוי נשמת יניב בן מיכאל, מנוחתו עדן. ישראל ויהודה בני אסתר, יזכו ויגדלו להיות תלמידי חכמים ויראי שמיים, ילמדו וישמרו ויקיימו את התורה הקדושה ומצוותיה מתוך שמחה תמיד, אמן. אהרון ומרדכי בני אסתר, יגדלו להיות תלמידי חכמים ויראי שמיים, ויצליחו בלימוד התורה וקיום מצוותיה מתוך שמחה תמיד, אמן. בלי תפילה לא מקבלים כלום, חלק ת'. לוליאן איטלקי הגיע לארצות הברית. הוא מסוגל ללכת על חבל דק מבלי לאבד שיווי משקל. והגיע לגבול ארצות הברית, קנדה, מפלי הניאגרה. שם יש מבקרים רבים מכל העולם. הוא ארגן מופע מיוחד במינו, קשר חבל גבוה מעל המפלים מצד לצד, והכריז שהוא מזמין את כולם לצפות. ואז הוא שואל את הקהל, מה דעתכם, אני יכול לעבור על החבל הזה מעל המפלים או לא? חלק צעקו, כן, אתה יכול. חלק הנידו בספקנות, חלק ריחמו על המסכן, או איך הוא הולך להתרסק שם. הלוליאן לקח מוט שמסייע לו בשיווי משקל, והחל לצעוד על החבל. הקהל התרגש. גם אלה שהכריזו שהוא יכול, גם אלה שנדו לו בעצב, חיכו בדריכות לראות אם יצליח או לא, או שיפול אל מותו. הצליח! הקהל מחא לו כפיים בהתלהבות. ואז הוא שאל אותם שוב, מה דעתכם? אני יכול ללכת על החבל הזה בעיניים עצומות? עכשיו היו יותר אנשים כבר שהאמינו ביכולתו, אבל הרבה גם הסיסו, כשזה מדובר כבר בלהטות קשה מאוד, בעיניים עצומות מעל המפלים האדירים. הניח רטייה שחורה על עיניו והחל לצעוד. כולם עצרו את נשימתם. והלוליאן הצליח. הגיע לצד השני עם מחיאות כפיים סוערות. ושוב שאל שאלה, מה דעתכם? אני יכול לעבור על החבל הזה ולהוביל מריצה על החבל? הקהל צעק, כן, אתה יכול. הלוליאן עבר עם המריצה וגם חזר. וכולם מוחאים לו כפיים, יא בבית. שאלה נוספת, מה דעתכם? אני יכול לעבור על החבל הזה עם מריצה בעיניים עצומות? כל הקהל עונה, כן. הוא עבר עם עיניים עצומות. שאלה נוספת, האם אני יכול לעבור עם המריצה בעיניים עצומות ומישהו יישב בתוכה? כולם ענו כן. שאל מי מתנדב? אף אחד לא ענה. אף אחד לא מתנדב? אמרתם כן. אני לא מבין, אתם סומכים עליי או לא סומכים עליי? סומכים, אבל לא עד כדי כך. כשאנחנו סומכים על הקדוש ברוך הוא, האם זה עד כדי כך או לא עד כדי כך?
האם עד ועד בכלל או לא. כדי למסור את הנפש עד כדי בידך הפקיד רוחי, פדית אותי אדוני אל אמת, עד כדי ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מועדיך. אני מאמין בך באמונה שלמה ומוכן למסור נפשי ומעודי ממוני ולא לעבור שום עבירה, כי אני מאמין בך. זה אמונה שלמה, לשבת במריצה שהקדוש ברוך הוא מוליך אותך, כי העולם גשר צר מאוד. כן, הולכים על חבל דק בעולם הזה, אבל אם אתה סומך על מי שהוליך אותך מהבטן ויצר אותך מטיפה שרוחה והביא אותך עד הלום, אתה יכול להמשיך לסמוך עליו, אני חושב, לא? אז כדאי לסמוך עליו ב-100% ולא לצעוק כן, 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 וכשהוא אומר לך, כנס, נו. אשלך על השם יהבך ממש, והוא יחלק אליך. אדם שמתפלל צריך לדעת שרק השם יכול לעזור, אין אופציות אחרות. אדם עם כאבי בטן, פונה לשם, ריבונו של עולם, די, די, כואב לי, כואב לי, קח את זה ממני. הוא רואה שזה לא עובר. הוא אומר לו, ריבונו של עולם, אתה לא לוקח את זה, אני הולך קופת חולים. זה תפילה, זה נקרא שהוא סומך על הקדוש ברוך הוא. אדם צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא כשהוא יודע שרק הוא ורק הוא ורק הוא יכול לעזור, להציל, לרפא וכו'. וגם אם יש רופא וגם אם יש תרופה, זה רק שליחים שלו, זה לא... אבל זה רק להטריח אותך, לך, תוציא כסף על הכדורים, תעמוד בתור וזה, תעבור עליך, תראה עוד חולים, תראה יותר גרועים, תראה יותר קלים, תשאל מה אני עושה פה, למה הגעת לשם? למה? כי אתה עשית מה שמביא אותך לשם. אם היית גלת כושר, לא היית מגיע לשם, אבל לא היית גלת כושר, אז הגעת לשם. ואם היית בוטח בשם, מאמין בו ב-100%, והיית מבין על מה ולמה, והיית פונה אליו, הוא היה מוציא את זה, מי ששם, הוא לוקח. אני מחצתי ואני ארפה. ואין מידי מציל. אף אחד לא יוכל להציל אותך, רק אני. אז מה הטעם להתאמץ ולסמוך על אופציות אחרות, שזה רק מרחיק ממך את הישועה ואת הרפואה, כי אתה סומך על מי? על בשר ודם, ארור הגבר אשר יפתח באדם. יהודי שהרג בשוגג ברח לעיר מקלט, והוא ממתין שם עד שימות הכהן הגדול. מה הייתה עושה אמא של הכהן הגדול? היא שמעה שהגיע עכשיו רוצח בשוגג חדש, היא יודעת שהוא יתפלל שהבן שלה ימות. אז מה היא עושה? מביאה לו מזון, מביאה לו ספינג', מביאה לו זלביות, מביאה לו כל מיני דברים לאכול. בואו נראה עכשיו ציור. בחור בן 20, מה ישלה? התחתן, יש לו 5 ילדים קטנים בבית. אשתו אומרת לו, אל תחזור בלי טיטולים ופיתות וגבינה. הוא אומר לה, איך אני אביא? אין לי כסף בכלל, אפילו לא שקל אחד. אל תחזור בלי הרשימה. הולך לסופר, אומר לו, תן לי מוצרים שאני צריך, ויעשה בעבורך עבודה. אמר לו, אין בעיה, קח את המלגזה, אתה יודע לנהוג במלגזה. אמר לו, בטח, אני נוהג בסוברו. אז למה תהיה לי בעיה עם מלגזה? נתן לחיצה קצת חזקה, והרג בן אדם שעמד בסמוך. הביא אותו לבית דין, התברר שהוא רוצח בשוגג. אמרו לו, יש עיר מקלט בצפון, תרוץ מהר לפני שגואל אדם ירדוף אחריך ויהרוג אותך. הגיע כל עוד רוחו בו,
הרגע קצת, הסתכל ימינה ושמאלה. כשיצאתי בבוקר לא חשבתי שאני אראה את מה שאני רואה הערב, בעיר מקלט. זה לא בעיה של הערב, ואתה הולך להיות תקוע פה הרבה זמן. איי, איי, איי. אחרי 5 ימים שהוא שם, הוא ניגש למישהו ואומר לו, תגיד לי, מתי אני הולך לצאת מפה? אמר לו, עד שהכהן הגדול ימות, רק אז אתה תצא. שאל, מה הוא גוסס? אמר לו, איזה גוסס? זה שגסס נפטר לפני 2 חודשים, עכשיו הביאו אחד צעיר, בן 30. וואי, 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 זאת אומרת, הוא הולך לשבת פה 50 שנה. וואי, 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 מתפלל לשם, אבא בשמיים, אני רוצה הביתה. קח אותי מפה, תעשה טובה, סלק את הכהן הגדול הזה. אני אתפלל עליו, שהוא יחיה בגן עדן, לא פה. מגיע יום 5, נעצרת מכונית. יוצאת אישה נכבדה. מי זאת? אומרים לו, זה אמא של הכהן הגדול. אתה הולך לקבל עכשיו ספינג'ים, חבל הזמן. האמא ניגשת אל מוישה לב ואומרת לו, אתה מוישה, שמענו עליך דברים טובים. מה שקרה, קרה, כך רצה הבורא. אבל תדע לך, מוישה, אנחנו המשפחה אוהבים אותך מאוד מאוד. אנחנו מעריכים אותך מאוד מאוד. הבאתי לך סיר צ'ולנט וקישקה, ויש פה פיצוחים וכל המינים, וגם בקבוק, לא רוצה להגיד מה היא אמרה לו, אבל בסדר, זה היה בקבוק כזה שחור, אורגינל, מהמפעל הלא טוב. זה לא חיקוי, זה אורגינל. ותדע לך, מוישלה, כל זמן שהשם נותן לי בריאות וחיים, בכוח ברגליים, כל יום 5 בערב אני פה, ואני אמשיך לתת לך תופינים. כשהוא שומע את זה, אומרים את העיניים לשמיים, הוא אומר, ריבונו של עולם, למה רק 70 שנה? תן לו לכהן 120 שנה. האם זה נשמע הגיוני? בהחלט שלא. מה, הוא בשביל כמה צ'ולנטים וזה, אז הוא יתקע שם כל כך הרבה שנים. ודאי שמשה ימשיך להתפלל שהכהן ימות, למרות שהאימא הביאה לו לאכול. הוא רוצה לצאת משם. אז נשאלת השאלה, מה התועלת שהאימא טורחת? מה, היא באמת מאמינה שאם היא מביאה לו כמה פיצוחים וזה, אז הוא כבר יפסיק, כאילו הוא יסכים להיות 50 שנה בשביל כל יום, לא כל יום, רק כל יום 5 הוא יקבל. ואז הוא יאבד את המשפחה, 5 ילדים, אישה, הורים, קרובים, הכל. מה, היא באמת מאמינה? מה החוכמה שהיא הולכת שם לתת לו לאכול? אבל אתם יודעים מה היא עשתה? היא אמא חכמה. היא יודעת שהתפילה שלו כבר לא תהיה אותה תפילה. למה? בכל אופן, הוא מקבל, כשאדם מקבל הוא משוחד. וכשהוא משוחד, אז הוא לא יכול להיות כזה שכאילו אין לו כלום ורק הוא רוצה לזה. יש לו על מה לסמוך יום 5. לקראת 5 הוא יודע עוד מעט מגיע משלוח. וזה, אני זוכר את המשלוחים של המנות שהגיע לנו בצבא, מלחמת יום הכיפורים. איי, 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 ארגזים, כל אחד קיבל קופסה. היינו מחכים למנות והיו שולחים מהעורף וזה. לפחות בתוך המלחמה, טוב, מישהו חשב עליך, נתנו לך, הביאו לך. זה עושה משהו. אז מה זה אומר? זה אומר שהאימא הייתה חכמה. הוא לא התפלל כבר בכל הלב וזה וזה וזה. אז רואים שאם מצליחים להוריד במשהו את התפילה, זה לא נקרא לכל אשר יקראו באמת. לא מצליחים להעביר אותה, היא לא פועלת כמו שצריכה לפעול פעיל. תפילה לעני. תפילה לעני, זה תפילה. כשאמרה לאה לרחל, אמעט קחתך את אישי,
וואי, היא קוראה לי יעקב אבינו אישי, זה בעלי, מה את רוצה לקחת אותו? מה את רוצה את הדודאים? וואי וואי וואי, איך היא קוראה לו אישי? אומרת לה, את לא זוכרת שאני נתתי לך את הסימנים? אני ויתרתי עליו בשבילך, שאת לא תתביישי והכל. היא אומרת, כן, אבל אני קניתי אותו בתפילות שלי, ועיני להר הכות. מרוב שאני התפללתי, שיניתי, באמת הוא היה מיועד לך. באמת הוא היה מיועד לך. אבל אני על ידי התפילות שלי, עד שהעיניים היו רכות, אני קניתי אותו והוא אישי. אתם שומעים דבר כזה? רחל לא התפללה ככה, כי הייתה בטוחה שזה בעלה. הרי הוא עבד 7 שנים ברחל. אז מה יש להתפלל? היא יודעת שיש לה חתן, הכי מובחר. צריך להתפלל אם כבר סגור הכל? לא יודע, צריך להתפלל כל כך. אבל לאה יודעת שאין לה אותו, ויש את עשיו שצריך להיות שלה. או, איזה תפילות, עד שהתורה מעידה בעיני הרכות. זה אישי, קניתי אותו בתפילות. אתם שומעים מה התפילות עושות? אתם שומעים מה התפילות עושות? איי, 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 אחר כך רחל התפללה כמו שצריך, ואז היא זכתה לילדים. מכל מקום, מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שצריך שאדם יתפלל כמו שצריך. בואו נראה עוד גמרא בכתובות סמך ב'. רבי יהודה הנשיא, רבנו הקדוש, חיתן את הבן שלו עם הבת של רבי יוסף בן זמרה. מיד אחרי הנישואים, הלך החתן ללמוד 12 שנה ברציפות ברשות אשתו. כשחזר, אשתו הפכה להיות עקרה. הפכה להיות עקרה. רש"י אומר, כן הוא דרך העומדות 10 שנים בלא בעל. הופכות להיות עקרות. סיפור טרגי. אישה צדקנית, מסכימה שבעלה ילמד 12 שנה. בגלל זה הפכה להיות עקרה. רבי יהודה הנשיא שומע מה קרה עם הבן שלו. אז הוא שואל, איך אין העביד? מה נעשה? חיפש פתרון, הבן שלו זקוק לקיים מצוות פריה ורמיה. אז פתרון ראשון שהוא הציע, שהבן יגרש את האישה וייסה אחרת. מה לעשות? 10 שנים שעה, ולא ילדה לו. נושא אחרת. אבל מיד נשלל הרעיון. מה יאמרו? יאמרו ענייה זו לשווא שמרה. מה זה? חילול השם. אישה מסכנה כזו, לא דיה שנהפכה לעקרה, עכשיו תהיה גם גרושה. זה מגיע לאישה שהמתינה לבעלה 12 שנה שילמד תורה, ירד מהפרק. פתרון שני, רבי מציע פתרון שני, שבנו יישא אישה נוספת, ממנה יהיה לו ילדים. גם הפתרון הזה נשלל מיד. למה? יאמרו שהאישה השנייה היא העיקר, והראשונה נגררת. זה לא מגיע לאישה צדקנית כזאת, מסכנה שהמתינה 12 שנה, זה מה שמגיע לה? להכניס לצרה הביתה? שהיא תראה שהיא יולדת והיא לא? לאיש ילדים ולא לא? וואי וואי וואי. מה עשה רבי? מצא פתרון. מה הפתרון? באי עלה רחמי ותסיית. התפלל עליה וביקש עליה רחמים והתרפאה. זה הפתרון. כשלומדים את הגמרא הזאת, עולה שאלה. רבי שומע סיפור טרגי שקרה לאשתו של הבן. היא עקרה, בגלל שנתנה לו רשות ללמוד תורה. דבר ראשון הוא חושב שייתן לה גט, דבר שני יישא אישה אחרת, שולל את הדרכים ואז מחליט להתפלל. לא היה צריך להיות אחרת? כשהוא שומע דבר כזה, היה צריך לפרוץ בבכי. למה מגיע לבן שלי ולמה מגיע לה כזה דבר? והיה מתפלל.
ומכריז על יום תפילה וגוזר תענית. אין הכוונה שלא צריך לחפש פתרונות. ודאי צריך. אבל המחשבה הראשונה לא צריכה להיות להתגרש או לעשות אישה נוספת. המחשבה הראשונה צריכה להיות תפילה. שפחי חמיים לבך נוכח פני השם, לבקש רחמי שמיים. אז למה ככה מספר את הגמרא שהוא אמר את האופציות האלה ואחר כך שלל אותם? רבי הדריך אותנו איך להשתמש במתנה ששמה תפילה. זאת אומרת, הוא אמר לנו, צריך לשלול את כל האופציות, ולדעת שיש רק השם. רק השם. אבל אם יש אופציות, לא מתפללים כמו שצריך. בשביל להבין זאת יותר טוב, נראה גמרא בראש השנה י"ח. היה רבי מאיר אומר, שניים שעלו למיטה וחוליים שווה, וכן שניים שעלו לגרדום ודינם שווה. זה ירד וזה לא ירד. זה ניצל וזה לא ניצל. מפני מה זה ירד וזה לא ירד? זה ניצל וזה לא ניצל. זה התפלל ונענה. וזה התפלל ולא נענה. מפני מה זה נענה וזה לא נענה? זה התפלל תפילה שלמה, וזה לא התפלל תפילה שלמה. מפרש רש"י, מה זה תפילה שלמה? התכוון. השניים התפללו בדיוק אותה תפילה, אותם פרקי תהילים. אחד נענה ואחד לא. מה ההבדיל ביניהם? הכוונה. רמה מסוימת של כוונה הבדילה בין שתי התפילות. זה מת וזה יצא להורג. למה? לא הייתה תפילה שלמה. והגמרא בתענית ח' אומרת, אין תפילתו של אדם נשמעת אלא אם כן משים נפשו בכפו. שנאמר נישא לבבנו אל כפיים. מה הכוונה? הכף שאדם עושה ככה בתפילה מבטאת בקשה. בעל החרדים אומר ששלוש ברכות ראשונות קופט את ידיו כך, וכל שאלת צרכים פותח את ידם בבקשה ככה, ובשלוש אחרונות שוב קופט את ידיו. הכף מבטאת בקשה. בתוך התפילה האדם צריך להכניס את הנפש, את הנשמה, משים נפשו בכפו, כמו שכתוב בתפילת חנה, באשפוך את נפשי לפני אדוני. נו, איך מכניסים את הנפש לתוך התפילה? מה צריך לכוון שהנפש תיכנס לתוך התפילה? הגמרא בברכות יוד אומרת, המתפלל צריך שיכוון את רגליו. בשעת התפילה צריכים הרגליים להיות מחוברות זו אצל זו, שזה ייראה כמו רגל אחת. למה? זה מראה שאתה אסור. אסור. אתה לא יכול לזוז. כשאתה עומד בפיסוק, אתה יכול להתחיל ללכת והכל. כשאתה קושר את הרגליים, מצמיד אותם אחת לשנייה, אתה מראה שאתה אסור. כאילו שמו לך אזיקים ברגליים, אתה לא יכול לזוז. להראות שבלי שהשם ייתן לך אפשרות לזוז, אתה לא יכול לזוז. לכן גם קופטים את הידיים. להראות שאתה אסור. אסור ממש כמו שמו לך אזיקים בידיים. בלי שהשם יאפשר לך לזוז, אתה לא יכול לזוז. אז זה מראה תלות מוחלטת בקדוש ברוך הוא. ושאנחנו נצרכים לחסדי הבורא יתברך. ריבונו של עולם, הרגליים שלנו כבולות, עקודות. אנחנו לא מסוגלים לזוז בלעדיך. אנחנו לא יכולים לפתוח את הפה. השם שפתי תפתח.
ורק אז הופיע יגיד תהילתך. ריבונו של עולם, הידיים שלי כפותות, אין לנו על מי לשען, רק עליך. ככה צריך להרגיש אדם בשעת התפילה, שהוא תלוי בחסדי השם יתברך בלבד, ויבין את האפסיות שלו מול הבורא יתברך, בורא כל עולמים. כל עוד שאין לנו הרגשה כזאת, התפילות הן מצוות אנשים מלומדה. וחסר בזה את המשים נפשו בכפו. מי שמתפלל מתוך הרגשה שהוא נצרח בכל מכל כל לבורא יתברך על כל תנועה, על כל דבר ודבר, שזה הרגשה מוחלטת ובכוחות עצמו אינו מסוגל לכלום לולא חסדי השם יתברך, זה נקרא שהוא משים נפשו בכפו. נו, אחרי שאנחנו מבינים את זה, כמה אנחנו צריכים להודות לשם שאנחנו מצליחים לעשות הרבה דברים, ללכת, לשמוע, לראות, לחוש. השם לא מחסר מאיתנו כלום. לא נפרט הכל, כל אחד יודע מה יש לו, מה קיבל. אבל כל זה, זה לא אתה. זה רק חסדי השם. כמו שהוא נתן לך מטיפס רוחה לצאת לאוויר העולם ורקם את גופך באיברים, בגידים, והנה אתה עומד פה מולנו, זה חסדים שאין כדוגמתם. פגם אחד, מום אחד, זה לכל החיים, בעל מום. והקדוש ברוך הוא מנהל אותנו בחסד וברחמים. אז כשמתפללים, זה לא בשביל לגמור את התפילה, זה ממש ממש לבקש, שבלעדי משים נפשו בכפו לא מקבלים. ואחר כך אנשים בוכים, למה, למה, למה קורה לי, למה, למה, למה. אז על כן, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה. בואו לפניו, לפניו, בירננה, בואו לפניו, בירננה, בואו לפניו, לפניו, בירננה, בואו. לפניו ברננה, עמדו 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 את השם בשמחה, את השם בשמחה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו ברננה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, עמדו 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 את השם בשמחה, עמדו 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 את השם בשמחה, בואו לפניו, לפניו בירננה, בואו לפניו בירננה, בואו לפניו, לפניו בירננה, בואו לפניו בירננה. שיהיה לכם יום טוב. אתם יודעים שאנחנו מתקרבים לחג השבועות, חג מתן תורה. אז זהו, צריך לקבל החלטות טובות, שהפעם משבועות התורה תהיה אחרת, הרצון אחר, ההשתוקקות אחרת, השקידה אחרת, הכל אחרת, שאנחנו מתקרבים לגילוי משיח כל יום. אתם יודעים, אנחנו מאמינים באמונה שלמה שהוא יכול להגיע בכל יום, ואם הוא יגיע אנחנו לא מוכנים, בעיה. אז אם מתחילים כמו שאומרים, כמו שצריך, אפילו אם עוד לא הספקנו והוא בא כבר צ'יק צ'ק, התכוונו ופעלנו, וזה נחשב כאילו אנחנו כבר כל הזמן ככה. אז כדאי, תנו דעתכם על זה. הרי אני מכוון לקיים מצוות חכמים דאורייתא, בשמחה דאורייתא. רבי חנניה בן עקשיא אומר